אז מה קורה חברים? והיום סורי על איך שאתם רואים את זה, כן? אני מנסה שהקינטור ימצא אותי. אני יודע 99% שזה לא ימצא אותי, אבל בוא נראה. נתחיל, נעשה לו חימום, נעשה לו על יוטיובר, אוקיי? נעשה על אליאור בילוקס. בואו נבדוק אם זה באמת רושם אלילות בילוקס. כן, הוא זכר, הוא לא מכיר אותי, בטח הוא מישראל, לא ממש, כן, זה כן, זה כן, זה לא in the game, זה לא in the game, זה לא in the game, זה לא in the game. לא, זה לא מתן סקייטל. אני לא יודע. לא יודע. נגיד שלא. לא. לא. כן. כן. אומרים לך לא זמר. אומרים לך לא זמר. האם לדמות יש שיער ירוק, כחול, אדום? זה לא in the game. כן. לא. לא. כזה טמבל. טוב, טייק 2. מצוינת. לא, רשמתי כן, לול. מישראל, כן. נקבה, לא. ילדים, לא. זמר, זמרת, לא. יוטיובר, כן. כן. לא in the game. לא in the game. לא in the game. אם אומרים לך שזה לא זמר, אז למה אתה... למה? למה? אין לו סרט. תגידו חברים, ראיתם יוטיוברים מעל גיל 80? ראיתם? תסתכלו, האם הדמות בת יותר מ-80? אבל אמרתי לך יוטיובר! אמרתי יוטיובר! וואו, בכלל לא מצאתי קשר בין השתיים, בת 80 או שהיא זקנה. לא מצאתי קשר בין השתיים לקינטור. כן, היה בעבר. די! אני מניח, מי לא אוהב פיצה? בן קיסר! התשובה לא נכונה. לא! ילד רע. כן, זה די רחומיז. כאילו רחום. טוב, בואו נחפש אותי. יאללה, צחוקים פוחים. מה אם אני קיים במציאות? קיבלתי מקס, כן. מישראל. בואו נבדוק. מלחמה, טילים באוויר, כתוביות בעברית. נראה לי שכן. יש ילדים. בואו נראה. הבן אדם בן 10. די בטוח שכן. זכר. בואו נבדוק. לא. הוא לא זכר. סתם כן. זמר זמרת. לא. כן. לא. לא. האם הדמות גרה בבית שלי? אני אגיד לא. חתול. היה. כן, הדמות שלי זה אני. כן, הדמות שלי זה אני. כן. כן. לא, אני בן 10 אומרים לך. חוזן. לא. אל תדע אותו זבל!